ובתוכם הרבה ישראלים יהודים לא מוכנים שדברים כאלה ייעשו בשמם, חוץ מאשר השיח הקיים שזה מסכן, ואכן זה מסכן חיי החטופים שהיינו רוצים לראות אותם משוחררים ובחיק משפחותיהם. ובאותה מידה אני רוצה לראות את הילדים העזתים בחיקי האימהות שלהם ובתוך הבתים שלהם. אבל אתם יודעים מה? לרובם כבר אין ילדים, אין בתים. וכ-20 אלף ילד בעזה אין לו אבא ואין לו אימא, הפך ליתום ביום אחד. אז בואו נדבר בצורה הכי ברורה. עמד לפני שעה פה ראש ממשלה שהפקיר את האזרחים שלו ואומר להם, עד הניצחון המוחלט על גופותיכם כולכם, על גופותיכם אני אגיע לניצחון המוחלט. אז מר ביבי, אין ניצחון כזה ולא יהיה ניצחון כזה. תודה רבה.